זה מופע של אדון המאסטרו צביקה פיק. צביקה פיק האחד והיחיד. כן, שהוא בחר מכל האומנים בארץ לארח את גברת ברונזר כאן, ואת אדון שימר כאן לידה, ואנחנו ממש גאים ממש להיות כאן. זה כבוד, תשמעי, גם צביקה, גם חומי. כבוד. במופע הדיבות שלכם, מי הכי דיבה? מקווה ששלושתנו ביחד נהיה דיבה אחת גדולה. צביקה, אני מכיר אותו הרי כבר מכוכב נולד, כי הוא היה השופט שלי בכוכב נולד, ושהוא התקשר ושהוא אמר, בוא תעשה איתי מופע. וואו. הפחיד אותך? הפחיד אותי? מה פתאום הפחיד אותי? נשמה, רגע חזרתי מאירוויזיון, שום דבר לא מפחיד. רק בוא נעשה, ובכלל שגם אחר כך גיליתי שנועה כאילו מעורבת בכל הדבר הזה, זה בכלל מגניב, אני יודעת כל השירים של נועה בעל פה אגב, וגם כתבתי לה... האמת שכן, הוא לא סתם אומר, הוא צודק, זה נכון. לא, תקשיבו, תשאיר רגע את השיר שלך חצי משוגע, את הזה. שימו לב. בלעדייך חצי משוגע. תראינו עכשיו מה לא, לא, תמשיכי. רק תני לי שוב לנשום אותך נקה. עכשיו אנחנו נעבור סולם כי אני לא נועה, אוקיי? Without you, I'm going insane. Just let me feel the sun again. ראית? איי, איי. איך אתה מגיב כשאתה רואה בני נוער כמו בגיל של נועה שרים את השירים שלך? כיף בלתי רגיל שהשנים עוברות והשירים מחזיקים מעמד ונשארים פופולריים, וזה הכיף של המקצוע הזה. מה ההגדרה שלכם לדיבה? דיבה? לא. אנשים שיודעים להחזיק במה, זה אנשים ש... בדיוק. שאוהבים את הבמה, שזה החיים שלהם. זהו, מה צריך יותר מזה? כאילו, תראי קליפ של נועה, מה את... באמת. זה קצת מפחיד אותך שהם קוראים לך דיבה כבר בגיל 15? ממש לא מפחיד אותי, זה דווקא מחמאה, כי שאני נורא צעירה ואני עדיין הצלחתי לעשות את מה שאני עשיתי ולאן שהגעתי. וזו רק ההתחלה, ממש, אז זה מחמיא. תראי, את נורמלית? את יודעת כמה עוקבים יש לה באינסטגרם? לא, את לא נורמלית. מה זאת אומרת? למה שזה יפריע? היא עובדת נורא נורא קשה, היא קמה כל בוקר ועושה כל מיני רסטות ודברים בשיער, ואנשים אוהבים את זה, ומה זאת אומרת? אני לא מבין למה זה דבר שלילי. רק כשמגיעים למופע עם צבי כפיק, אפשר להבין שאנחנו מדברים פה על משהו שהוא חיובי. צביקה כתב שיר שקוראים לו דיבה, והשיר הזה זכה באירוויזיון. דיבה נריה, דיבה ויקטוריה. את לא מצטרפת? אפרודיטה. השבוע עלה לכותרות ביקורות על הקליפים של נערות בגיל של נועה. מה אתה חושב על מה שאומרים? מה שיותר חשוב זה לא הגיל ולא הלבוש ולא הקליפים. השירים טובים. השירים טובים, ואני חושב שהדור הצעיר עושה מוזיקה טובה מאוד, וזה מה שחשוב בעצם, זה נשמע פיצול, זה נשמע כמו בחול. העיקר המוזיקה? העיקר המוזיקה, שהיא תהיה טובה. אם היא טובה, מה זה משנה? 15, 18, מה זה משנה? כל שנייה, אני רוצה להגיב על זה, לא, שנייה. בואו אני אסביר לכם שנייה פה משהו. נורא נורא חשוב לי להגיד את זה. יש כאן ילדה, אוקיי? בואי תעמדי פה. עכשיו אני אדבר. אוקיי? את תשתקי רגע. מספיק דיברתי על זה. כן? עכשיו אני רוצה, תביא לי את זה. עכשיו אני אדבר, תקשיבו. בגלל שאנחנו מדינה קטנה, ובגלל שאנחנו אנשים, חושבים שצריך לחשוב בקטן, ובוא נעשה קליפ שנראה כמו קליפ בת מצווה, ולא נעשה קליפ גדול, ולא נעשה זה. נשמות, יש לכם פה כוכבת שעוד לא היה כזה דבר בארץ, ואני אומר לכם את זה עכשיו בשיא רצינות, מבחינה מוזיקלית ומבחינה איך ש... תסתכל איך שהילדה הזאת נראית שעומדת לידי. אין דברים כאלה בכלל, תגידו תודה. שיש לנו כאלה כוכבות בארץ, ושיש מאחורה כזה צוות מדהים, כי אני קצת יותר מבוגר מנועה, ויודע איך כל הדברים מאחורה גם עוברים, כי עשיתי את זה כבר כמה וכמה שנים. ואל תהיו חצופים, ותפסיקו להשאיר תגובות מגעילות, כי אני לא קראתי את התגובות על הדברים של נועה, ואני מכיר את הקהל בארץ ישראל! אתם הרי מקשיבים לשירים, אז תסתמו את הפה, תעשו לייק, וזהו. בדיוק, תסתמו. כן, את יכולה להגיד, תסתמו, אני אלמד את הילדה איך להתנהג. זה הכל. וכשעובדים קשה, מגיע לפעמים גם פרגון. אז תפרגנו לילדה הזאת וזהו, והיא מהממת. מי, מה שהוא אמר זה נראה לי משתיק את כולם. יש מאחורי צוות מדהים, אני עובדת קשה מאוד. אני מגיעה לאן שהגעתי לא סתם. יש עבודה קשה, ביטחון, כישרון. זהו, אפשר להסתכל על השלילי ואפשר להסתכל על השלילי. סליחה, ואני רוצה להוסיף לך עוד משהו גם. ככה בונים מותג. היום שאת מסתכלת על יעל בר זוהר, את אומרת, וואלה, אני הולכת לקנות בללין בגלל שיעל בר זוהר מפרסמת את ללין. אז וואלה, זאת יעל בר זוהר של הילדים של עכשיו. תסתמו את הפה שלכם ותפרגנו לגברת קירל קילר. אני לא אגיד את זה עוד פעם, פרוגי. וזהו, ואני אוהב את הילדה הזאתי, וזהו.